טוב, אתם שוב איתנו בתוכנית יומן מסע. היום אנחנו מארחים את מוריה, מדריכה בפרויקט שנקרא המסע הישראלי. שלום מוריה, מה שלומך? היי שר, הכל מצוין. אז מוריה, בואי תספרי לנו, מה זה בעצם המסע הישראלי? אז מסע ישראלי זה פרויקט שאני מדריכה בו. זה מסע שכל המטרה שלו זה לחזק את הזהות היהודית, הציונית, הישראלית, בקרב בני נוער, תיכונים, בארץ שלנו. ולהפגיש אותם עם עצמם, עם הקבוצה שלהם, עם קהילה בארץ. אוקיי, מה קורה בפועל במסע עצמו? בפועל המסע עצמו הוא מסע של שבוע, מסע שעובר בארץ, הוא מתחיל או בדרום או בצפון, הוא נגמר בירושלים. עיר הקודש כמובן. עיר הקודש ושבת כמובן. כן. לכל יום יש את הנושא שלו, הוא בנוי בצורה של מעגלים, מעגלים שהולכים וגדלים. מאני ועצמי, שזה היום הראשון, ועד היום האחרון, שזה אני והיהדות. וכל יום יש לו את השאלות שהוא שואל בנושאים שרלוונטיים לאותו יום, עם איזשהו טריגר כל יום כן. בדרך שלו. ואיך כל זה מתבטא במשך השבוע של המסע? אז זה מתבטא בזה שהחבר'ה הולכים, המסע נודד. הוא מתחיל ביום הראשון של יום אני ועצמי, שזה יום שהוא מאוד מאוד קשה, כי החבר'ה הולכים במדבר הרבה פעמים, הדרך לא פשוטה, מתמודדות עם קשיים. הבאתי כמה תמונות פה במקרה, זה יום של אני והקהילה, זה יום של התנדבות, באחת מעיירות הפיתוח בדרום או בצפון, פה במקרה זה בית אבות, והחבר'ה באים לעשות שמח, יש פה חבר'ה על הכתפיים, גיטרות, זה הרעיון. יש לי פה עוד תמונה, ככה נראה מעגל של המסע. כל יום יש לו את המעגל המרכזי ששואל שאלות, ובניגוד לסתם טיול רגיל, כאן החבר'ה מדברים, אני לא מדריכה שנואמת להם, מעלים שאלה, החבר'ה מדברים, אומרים מה דעתם, מתווכחים ביניהם, כשהנושאים הם מאוד מאוד רלוונטיים. ותמונה אחרונה, זו תמונה מהיום האחרון של המסע, ממוצאי שבת, החולצה שאני לובשת זה הלוגו של המסע, והחבר'ה פה מאוד מאושרים אחרי שבוע שלם, אחרי שבוע שלם שבאמת נרקם קשר מאוד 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 טוב, ויש איזה היי מטורף כזה של אחרי שבוע. אני בטוחה שגם את התחברת אליהם נורא. מאוד, מאוד, מאוד. זה הרעיון של המסע, זה המסע שמאוד מאוד מחבר, גם ביני לקבוצה, גם בקבוצה בין החברים, אנשים שגדלים ביחד ופתאום פוגשים את החבר'ה שלהם במקום אחר, זה מדהים. ואיזה מין חבר'ה מגיעים למסע? כל החבר'ה, אנחנו עובדים עם כל התיכונים בארץ, אין הבדל בכלל, דתיים, חילוניים, חבר'ה, כיתות מופת, כיתות מב"ר, מתקשים וכולי. ומה שמאפיין זה גם המדריכים, הקשת הזאת של דתיים וחילוניים, שזה מאוד מאוד עניין במסע, של יהדות וקשת אחת ישראלית, מאוד מאוד מייצגת. טוב, אז הגיע הזמן לסיים. אז במשפט אחד בואי תסכמי לנו את כל המסעות. אני חושבת שהמסע היא חוויה מדהימה, גם לי כמדריכה, לפגוש את הנוער שלנו. וגם להם, גם אם הם לא זוכרים הכל, גם אם אתה לא עושה שינוי מחר בבוקר, יש משהו בחוויה הזאת שהולך איתך תמיד. לשאול חבר'ה שעשו מסע ישראלי, זה תמיד מרחיב להם את הלב, ואיזה חיוך קטן. זה משהו שהופך להיות חלק מהזהות שלך, מהבניין של האישיות. אז זו זכות גדולה. אוקיי, תודה רבה לך מוריה שהיית איתנו וחשפת אותנו לפרויקט המדהים הזה. בכיף. אנחנו נאחל לך המון בהצלחה בהמשך. תודה רבה. תודה לכם שהייתם איתנו, נתראה בשבוע הבא, באותו היום ובאותה שעה. ערב טוב.